כנראה עוד בפנים. הסכן הזה ממש אוהב להיות בבית. אוף. זה כבר סבלה, אנחנו רוצים לראות מה יש לך במרתף. כלל הראשון במערבים זה סבלנות של ברזן. לא, רק חי, הבאתי לך מה שאתה אוהבת. יואו, איזה מכה. הבאת סנדוויץ' למערב? זה מביא נמלים. חצי דקה את רצה כאן כמו משוגעת, מתגרדת. את רוצה מערב או מסיבת טבע? אז מה אנחנו אומרים, לרעוב למוות? יש פתרונות אחרים. לבן? אתה בן כמוני ולא אמרת לאף אחד? לזין, לאיס, שקט ובלי שום פירור. תיאבון. רוצה? איף, מה זה הרח הזה? בלי מושג. שואלי, מה זה הרח הזה? אה, זה. זה משיכה נגד פיצי לחץ. מה? אנחנו שוכבים כאן כבר כמה, שעתיים, ומי יודע מתי זה יסתיים. פיצי לחץ אי אפשר לשבת אחר כך, זה לא צחוק. אז אני מורח משיכה. שטוחה. ראיתי ביוטיוב איך להכין. אתן לא רוצות? אני מעדיפה למרוח בצמרה של חמור. למה לא אמרת לי? הייתי מכין לך. אני